רגע. חבר'ה, יש פה תחרות. כלי הראשון, תום רייד. כלי השני, סופה. כלי השלישי, פרו רייד. 84. ועוד 72 של זה. אנחנו בדיונה הגדולה. אחת! שתיים! שלוש! מקום ראשון סופה, מקום שני פרו רייד. צפצוף שלישי, אתם זזים. יש לנו פה תחרות בדיונה, פרו רייד, פרו רייד, סופה וטום רייד, קדימה. המנצח כמובן, הסופה, הסופה חיה בהמה, הסופה הזאת. הסופה בהמה. הלו, אבל עמדו איתו, אבל עמדו איתו.